שלום רב לכם צופי ערוץ 20, אתם שוב איתנו בתוכנית העימות. אנחנו כרגע מהפארק הלאומי ברמת גן ואנחנו נעסוק בנושאים מאוד מאוד מעניינים היום. יהיה לנו את השאלה, האם מתבצע בישראל ניסיון הפיכה דרך מערכת בתי המשפט? אנחנו נעסוק גם בתיקי נתניהו. יש הלך רוח שאומר שהתיקים האלה הם תפורים, השאלה אם זה באמת ככה. ולסיכום אנחנו נעסוק בשי ניצן לאחר החשיפה של עמית סגל, האם צריך להעמיד לדין את שי ניצן. בואו נכיר את המתמודדים הראשונים שלנו להיום, נתחיל איתך חיים, מה שלומך? תודה רבה, מה שלומך? מצוין, קודם כל, כל אני שמח לארח אותך שוב. אני שמח להתארח שוב. אז בואו ספר לצופים שפחות יודעים מה אתה עוסק בימים אלה. קודם כל אני לא בפוליטיקה, אז החיים שלי טובים, <laughs> ואני חי בעולם העסקי. ומתפרנס בכבוד, וגם אני מדי פעם מביע את עמדותיי ודעותיי בכלי התקשורת, כותב, באחד בנובמבר יוצא ספר שלי. שיהיה בהצלחה. אני מציע לכם לקנות אותו. יש שם אותו, לספר כן, כבר? כן, יש שם, יש כריכה, קוראים לספר נגד הרוח. נגד הרוח. וזה מה שעשיתי כל ימי חיי הפוליטיים, הייתי נגד בעצם הרוח. בעצם זה סוג של אוטוביוגרפיה? לא מדויקת, זה פרקים על מה קרה, למה קרה ומה צריך לקרות. אבל לא לתת את כל הספוילרים, שווה שהצופים יקנו את הספר. לא, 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 לא אם אני אתן ספוילרים לא יקנו, ממה אני... לגבי השאלה שלנו... שלנו לא עורך דין שמראה <כל כך הרבה. laughs> לגבי השאלה שלנו, הנושא, <סק> האימות שלנו, אתה מגובש בדעתך? <אה, בספר נדמה <N> לי יש איזה 150 עמודים בעמדה הזאת. אז אני חושב שהתשובה הזו מספיק ברורה. מאוד מגובש. אני מעד אחזור אליך. עורך דין בני כץ, מה שלומך? מצוין, כיף <ש> להיפגש איתכם שוב. קודם כל, אני שמח מאוד שהגעת אלינו, עם ככה, עם כל הזמנים הצפופים שאני מתאר לעצמי שיש לך. בוא ספר מעט על פועלך, אני רק אזכיר לצופים בבית, אתה העורך דין שחשף את כל פרשת רות דוד ורונאל פישר. אני אשמח מעט אם תוכל להרחיב. אז אני 25 שנים כבר עורך דין במקצועי, עברתי את כל הדרך החל מהמשטרה, תביעות, ראש אגף, ראש מחלקת חקירות במשטרה. ובשנים האחרונות עורך דין שמתעסק בעיקר במשפט פלילי בינלאומי. מבחינת הרבה... הכלים, יש לך את הכלים גם בניסיון האישי שלך כתובע משטרתי. גם, וכן, מכיר את המערכות, מכיר את האנשים במערכות, כי המערכות בסוף זה אנשים, ובעיקר משתמש בתחום הזה כדי לפתח תחום חדש שנקרא ניו סקול. ניו סקול הוא בעצם ללוות... אנשים בחקירה, תוך כדי החקירה, ולא לחכות לכתבי אישום. אני תכף נתקלתי בזה, זה נשמע מאוד uh, מעניין. זה תחום חובה, ולדעתי כל עורכי הדין יתחילו לטפל בו בעתיד הקרוב, משום שאחרי המלצות ואחרי שימוע, כבר כולם יודעים שהסיכויים נמוכים. לשחרר <חוק> שעה ממש. במדינת ישראל, ככה זה נראה, נכון. חד משמעית, ההטיות, כתבתי ספר על העניין הזה, ספר מקצועי כמובן. מה שמו? חשבים שופטים מחדש. זה, ה זה המסלול. וכן, אנחנו יודעים שיש הטיות, ואנחנו משתדלים לא להגיע. משתדלים אז למשפט. אני חושב שאתה מגובש בעמדתך לגבי הנושא שלנו היום, האם מתבצע ניסיון הפיכה דרך מערכת המשפט, רק בכן או לא. חד משמעית, לא, אני פשוט לא מאמין אני שאני שומע סמך... גם את הדברים האלה, אבל אתה יודע שווה לדבר על זה. אני אשמח שאתה תנסה לשכנע את הצופים בבית, לכם אני מזכיר כמובן שאך ורק אתם... קובעים מי מנצח, או דרך האפליקציה של ערוץ 20, או דרך אתר ערוץ 20, ואת התוצאות אתם רואים על גבי המסך. אז על פי חוקי הפורמט שלנו, יש לכל אחד מן הצדדים 90 שניות להציג את עמדתו. אנחנו נתחיל איתך, בני, 90 שניות, זו המצלמה שלך, בבקשה. בעצם מערכת המשפט זה דבר מאוד מורכב, מאוד גדול. זה מדובר בהרבה מאוד שופטים מכל המינים ומכל הסוגים. מערכת אכיפת החוק, המשטרה, אני אומר לכם בצורה חד משמעית, אני הייתי חלק מהמערכת הזאת. למערכת הזאת יש הרבה מאוד כשלים המערכות האלה לא יודעות לתקן את עצמם, ויש להם בעיה עם הביקורת. אני אחרי הרבה מאוד שורטים מילה גרסטל בעניין הזה, והטענות שלי מפה עד אמריקה, אני גם כתבתי את הדברים האלה בצורה ברורה מאוד. אבל, מכאן לעד אמירות קשות מאוד, והסתה פרועה כנגד מערכת המשפט, זה דבר איום ונורא. קשה לי לקבל את זה, קשה לי לשמוע את זה, לא בכלל, לא בגלל שאני עורך דין, ולא בגלל שאני נמצא בתחום, אלא משום שאני מכיר את האנשים. נכון, המערכות לא יודעות לתקן את עצמן והמערכות לא עושות ביקורת אמיתית, אבל יושבים שם אנשים מדהימים, אמיתיים, הם מאמינים, יש להם את האמת שלהם, יש להם את המקום שלהם, יש להם את המקצועיות שלהם, זה אנשים טובים, לעשות הפיכה זה דבר שהוא אה, משפט קשה מאוד. עכשיו, יכול להיות שצריך לתקן את המערכות האלה, ואני הראשון שאומר את זה, משום שאני כתבתי הרבה מאוד מכתבים גם למבקר המדינה וגם ליועץ המשפטי לממשלה, ויש לנו דרך ארוכה מאוד בפרשת רות דוד על דברים שלא נחקרו והיו צריכים להיחקר. הרבה מאוד תקלות על תובעים, uh, uh, פרקליטים מוטים, שבה קצין משטרה מושחת שהורשע בעבירות חמורות מאוד ומשדל אותם להכין כתבי אישום או לא להכין כתבי אישום. הסיפור הזה, אני לא יכול לתמצת אותו ל-90 שניות, אבל אני אומר בצורה ברורה, אין הפיכה במערכת המשפט, ומערכת המשפט זה דבר נקי שצריך כמובן לתקן את עצמו, כמובן לעבור את הביקורות. תודה רבה לך, בני. הצופים בבית כמובן רואים את הבאזר, יש כאלה שאמרו לי לתקן לעברית, זמזם. אז אנחנו לא רואים אותו, אבל הם כמובן רוצים שיהיה זמן שוויוני בין שני הצדדים. אז אני חושב שהדברים שלך ברורים. אתה אומר, כן, יש נגעים חולים בתוך מערכת המשפט, אבל בין זה לבין לקרוא לילד הפיכה שלטונית, יש מיילים על גבי מיילים. אי אפשר להשתמש בשם הזה אפילו. אז אני אשמח מאוד לשמוע את דעתו של חיים בעניין, כי אני חושב שהיא תהיה מעט שונה משלך. אז חיים, אותו נוהל, 90 שניות להציג את עמדתך. מעט זה לשון המעטה. בבקשה. 1993. אהרון ברק בפסק דין דרעי, פנחסי, עשה מהפכה משטרית. אז הוא הודיע שראש הממשלה יצחק רבין הוא איננו ראש ממשלה סביר. כלומר, הבחירה של כולנו היא לא סבירה בעיניו, ומה שמחייב זה הקוד האתי שלו. באותו העת זה מה שהוא קבע, והוא החליט, החליט, להדיח את אריה דרעי בניגוד לחוק-יסוד: ממשלה. עשה על חוק יסוד ממשלה, בניגוד לתקדים של אבו חצרה, ומאותו יום רק הלכנו והידרדרנו. ل... באותו פסק דין הוא ביטל את ועדות מסקנת הגרנת שקבעו שיועץ משפטי לממשלה הוא יועץ, ומה שהוא מציע לממשלה, עמדותיו, הם רע, הם לא מחייבות. ועדת אגרנט, 1961, האוזנר נשאל על ידי בן גוריון, האם המלצותיך מחייבות? אומר, חס וחלילה. ומאז היועץ המשפטי הפך לאיש הכי חזק, לא רק בישראל, לפי פרופסור אבינרי, אלא בכל העולם המערבי. הוא קובע הכל, הממשלה חייבת לסור למרותו, אם היא לא מוצא חן בעיניה, המלצותיו. הם, הם, הוא צריך. Uh, הוא לא יכול לקחת עורך דין, ויתרה מזאת, בכל מקרה, הוא זה, uh, אני משעמם, אסיים. הדברים בכלל. מאוד ברורים, אני מתנצל שאני ככה קוטע, כמובן כי אנחנו חייבים להיות... אני מתנצל, <מניח> כי אני מניח שאחרי עוד שתי דקות הוא היה אומר, תודה רבה, אני חוזר מה... אני אגיד לכם אני משהו, <מנפי> יהיה, לנו, <מנפי> יהיה לנו מספר דקות גם ביניכם, מה שנקרא, להתגושש, <מנפי> אבל יש לי שאלה פשוטה. אתה טוען בעצם שנכון לעכשיו, המעמד של היועץ המשפטי לממשלה הוא כל כך רם, שבעצם הוא חסין הכל, אני מבין, נכון? אין תקדים בשום מקום בעולם לתפקיד יועץ משפטי שהוא גם היועץ וגם התובע. ולצערי הרב, הוא רק מתמקד באינטרסים שלו כתובע. תן דוגמה, נתניהו. הוא החליט להעמיד לדין את נתניהו, הכל בסדר. אבל הוא גם מחליט... שהוא לא יקבל אימון משפטי... איך הוא ייממן, מה ניגוד העניינים שלו, וזה עושה בתפקיד היועץ. זה ניגודי עניינים. הכי ניגוד עניינים שיכול להיות. אז זה באמת זועק לשמיים, השאלה, מה אני... אתה מציע שאפשר לעשות? אה, קודם כל, לא אני הצעתי, הציעו קודמים. לצערי, ביבי נתניהו אשם בכך שזה לא קרה. אלפיים ושבע, דני פרידמן ואני פונים ועושים ברית עם הליכוד, ומי שמתנג, מי שמתנגד, מי שמתנגד זה נתניהו. 2011 או עשרה, יעקב נאמן מבקש לפצל, לפצל תפקיד היועץ. הוא לא נגדור. עושה את זה. 2017 או 2018, איילת שקד מבקשת לפצל, ומי שמונה את זה, זה שוב נתניהו. והדבר הזה, אי-פיצול היועץ המשפטי, זה אחד מנגודי... אז בניגודי... יש לי שאלה שרבים מהצופים בטח שואלים את עצמם. איך נתניהו, עם כל מה שהוא עובר בימים האלה, מצד היועץ המשפטי לממשלה, נותן לזה יד? הוא זה שאחראי לכך. עשר שנים הוא לא נגע ולא עשה רפורמות שמצביע עליהן ידידי בני כץ. שראוי עוולות נוראות שהיו בפרקליטות, הוא לא עשה כלום, הוא, היה, הוא נהנה מזה. עד 2017 הוא היה המשטף... אתה המשטב, חושב שראש הממשלה במצב הנוכחי היום נהנה ממה לא שעושה יו"ר המשפטי בממשלה? הוא לא נהנה, אבל הוא אחראי לכך שיש להם את העוצמה הזאת. ואני אגיד לך עוד דבר, יש לי שתי הצעות בשבילו. אחת, להקים ועדת חקירה לפרקליטות, אבל בלושה שלא תדון, שלא תדון בענייני... נתניהו, אלא תדון בכל מה שקרה. רות דוד זו דוגמה נהדרת. אני מעט אשמח להתייחס לזה. מאז שלא מקימים ועדת חקירה. למה? כי יודעים שרות דוד, אם יחקרו אותה, עלולה לפתוח את הפה ולגלות הרבה דברים על הפרקליטות. והדבר השני, אני מציע לו לחוקק, דבר שמתנגדים אליו היועץ המשפטי ושר המשפטים שמגן על זה, את הלכת הפרי העץ המורעל. נכון, בני? אין הלכת הפרי העץ המורעל, שבה כל ראייה, שהושגה בדרכים לא קשורות, תיפסל. תפ... ואני מודיע לך, ממה שאני יודע, אם משפט נתניהו יתנהל על פי ההלכה הזאת, חלק גדול מאוד מהראיות שהושגו בדרכים לא כשרות, ייפסלו, ויהיה לו משפט צדק. אז אבל אתה את מעלה נקודה מאוד לח... מעניינת. את זה הוא יכול לחוקק עכשיו בכנסת, אבל הוא לא מחוקק, הוא מנסה לריב איתנו. אתה מעלה נקודה מאוד מאוד מעניינת, כי אנחנו בעצם רואים את המצב כפי שהוא, ורבים זועקים. אני רוצה לשמוע את דעתו של בני בעניין. אתה חושב שצריך להקים ועדת חקירה? לא. אני חושב שאנחנו נמצאים במסלולים פוליטיים איומים ונוראים, וזה לא תפקידי להתייחס לזה, ואני אומר לך בצורה ברורה שאנחנו הולכים לאובדון. כל הגוג ומגוג, שראש ממשלה עומד בריאיון לקורונה, ואחרי חמש, אחרי שתי שאלות הוא כבר מתחיל לשאת נאום על המשטרה ועל הפרקליטות, בירידה אישית על הפרקליטים ועל השופטים ועל ה... לא על השופטים, על החוקרים, ועוד מעט גם על השופטים. אני חושב שזה מצב גרוע מאוד, וזה לא קשור בכלל לעמדות פוליטיות. לפני ועדת חקירה חיים, בוא נתחיל בלהחזיר קודם כל את הילה גרסטל לתפקיד, שתבצע ביקורת על הפרקליטות. הרי היא נסתה. מי עליי... חיסל את הילה היסטה? גרסטל? מי חיסל? אז אני רוצה להשאיר אתכם, חברים, <חיתו> חברים <חיתו> אני, אני רוצה, רוצה להשאיר אתכם. מנדלבליט <מודל> אחראי לארצונה. אני רוצה להשאיר אתכם מספר דקות לבד, אני רק אזכיר לכם הצופים בבית, שאתם היחידים שקובעים מי <מודל> מנצח. אני אצא למספר דקות מהפריים, מאפ אני בעד ועדת, אתה יודע מי מנה ועדת חקירה בעניין שלי? היועץ המשפטי מזוז, הוא איים על שרי ממשלה, המליץ על כך שופט ורדי זיילר ז"ל, ופה אחד כל ועדת הכנסת, והוא לא נתן לחקור את כל הכשלים שהיו בעניין שלי, חמורים מאוד, אם אתה בקיא בפרקה. והיו בפרשת. כשלים, אני מכיר את העניין שלך, רק חיים עכשיו, תקשיב. עכשיו, כן. לא, אני אגיד, בואו נחקור באופן הכי לא פוליטי, אנשים רציניים, למשל אתה תהיה בוועדה כזאת. תהיה בוועדה כזאת ותחקור את כל הכשלים, לא של נתניהו. אני לא אוהב את כל ההשתלחות של נתניהו על מה שהוא עושה, לא על זה. ואת זה צריך לעשות מה שאני חושב. ולכן אין לי, אין לי בעיה עם מה שאתה אמרת על מה שאומר נתניהו, אבל בלי זה, בלי שינוי, תדע לך, אתה יודע, כל אדם בישראל. אתה רואה את כל האנשים פה? כל אחד מהם עלול להסתבך. והוא, לא, והוא ייכנס למטחנה הזאת שאתה יודע כמה כשלים יש בה. אני אומר לך, חיים, תראה, קודם כל, כמי שמכיר את המערכות קרוב ל-25 שנה ונמצא בתוך המערכות, כל כך כואב לי לשמוע שיש ירידה אישית על שוטרים ועל חוקרים ועל פרקליטים, שזה לא בגלל הפן הציבורי, קודם כל בפן האישי, אני מכיר את האנשים ברמה אישית. זה שערורייה, זה משהו שאני לא יכול לקבל אותו. עוד שנייה אחת, רגע. אני קראתי את התיק שלך, אני קראתי את המחדלים, אני קראתי את ההרשאה השגויה לדעתי בתיק שלך, אבל בואו נאמר לך דבר מאוד פשוט. נושא הדיבייט פה, ותראה, על רוב הדברים אנחנו נסכים. נושא הדיבייט פה, האם יש הפיכה משטרית, שלטונית, על ידי בתי המשפט או על ידי הפרקליטות? יושבים, בלא, מה אנשים? אנשים, אנשים בבית צריכים לשבת ולחשוב, האם יושבים עכשיו קבוצה של פרקליטים, שי ניצן יושב ואומר, חבר'ה, אנחנו הולכים להוריד את הליכוד, הרי זה מה שאומר ראש הממשלה, על זה י על זה יצביעו בבית. האם המש... היושבים שאומרים, בוא נפיל את ראש הממשלה, אנחנו, מי, אני, לא, לא, מי אני אמור להפיל אותו? איפה ההפיכה? תסביר מה לי. אז ההפיכה. היא שבית המשפט היום, על פי יאיר לפיד, ביצע השתלטות עוינת על הבירוקרטיה. והם הפכו את עצמם לערכאת ערעור על החלטות של הכנסת. זה מה שאני טוען, וזה נסמך על... על המון מקרים, איך אמר יאיר אה, לפיד, עשרות ומאות מקרים, זה היה ב-2014, זה לא מהיום. ולכן אני בא ואומר לך, ההפיכה היא לא... אה, גם אהוד אולמר, כל ראשי הממשלות, אוקיי? מ-1996 נתניהו ועד היום, כולם היו בחקירות של המשטרה והפרקליטות, והם שלטו בהם. אני, ושיש, אני רק חייב... רגע, חיים, חיים. רגע, חיים. קודם כל, הצורך כל אנחנו רואים שבג"ץ לא ממהר. לשנות החלטות של הכנסת, ואנחנו רואים את זה עכשיו. או... רגע, שנייה, עוד מילה. אגדה, מאח, אגדה. רגע, רגע. ולמי יפנה האזרח בבית שעכשיו מקשיב לנו? וקבעו חוק עכשיו, למשל, דוגמה, שסוגרים את כל העסקים של אולמות, בריכות. אתה יודע כמה מובטלים, כמה אנשים אין להם אוכל לאכול, ועכשיו התקבל חוק מסוים. אני, אני מבקש פנה, רק שלא לא תענה לזה, כי אנחנו באמת, לא באמת, למי בזמן, באמת, באמת, למי בזמן מאוד קצוב, חברים. בג"ץ ממלא, אני בעד בג"ץ. אני חייב להמשיך לתת. בבקשה. מחיי בגץ הישן, הטוב של אגרנט ושמוגר. שלפני ברק. שלפני של ברק. מסכים. <מזכן> אני בעד להחזיר עטרה <מזכן> <התרה מזכן> ליושנה, <מזכן> את בית המשפט הישן. הוא, מה, הוא לא הגן על <מזכן> שחויות אזרח? אני רוצה לצטט <אזרח> אותך בדברים שאתה אמרת לי <מזכן> בטלפון <מזכן> גם, שאם אתה היית יודע שהחוק יסוד <מזכן> כבוד האדם וחירותו יגרום לביטול כל כך הרבה חוקים, לא הייתם מצביעים בעד, בצורה <מזכן> פשוטה. הבטיחו שזה לא יהיה. עמד אוריאל לין, פרלמנטר נפלא, ואמר, ואמר, אם יתברר שהם מנצלים את זה לרע, אנחנו נשנה את החוק. הרי הם הודו שאם היינו יודעים שהם יוכלו לתת, שזה יהיה הפיכה משטרית, הם לא, הם היו, אם הם היו אומרים, לא היה לזה לא, קורה לא לא פשוט. לא היה קורה פשוט. אמנון רובינשטיין ואורי אלן, לא היה לזה קורה בכנסת. זה דברים שחשוב את. שכל הצופים באמת ידעו וישמעו אותם. אני נותן לכל אחד מכם 30 שניות, זמן מסך נקי שלכם, מסר להעביר לצופים בבית. מי מכם ירצה להתחיל? אני uh, פונה לצופים ומנסה לשכנע בדבר מאוד פשוט. תבינו דבר אחד, ראש הממשלה עושה מעשים שאנחנו נשלם עליהם מחיר יקר מאוד. ישנם הרבה בעיות בפרקליטות, במשטרה, הם צריכים ביקורת, אבל יושבים שם אנשים טובים, אין פה התארגנות של uh, uh, עולם פשיעה שמנסים עכשיו להפיל ראש הממשלה או לא להפיל ראש הממשלה, וצר לי שראש הממשלה במעמדו מקדם את העניין המשפטי שלו. אגב, כל נאשם זכותו לומר מה שהוא רוצה, וזכותו תודה, לומר טענות נגדו. תודה רבה רבה. בני, אה, כמו שהצופים בבית רואים, זמננו קצוב, אבל אני חושב שהמסר של שניכם עובר בצורה מאוד ברורה. 30 שניות שלך, חיים, בבקשה. אבל לא 32 שניות בגלל. יש ו... אנשים נפלאים בפרקליטות וגם במשטרה, יש אנשים שנותנים את הטון שם שהם גרועים, מה שהתברר עכשיו עם שי ניצן. שהוא בא, שהוא בא ואומר... אנחנו לא נעשה מעשים שטובים לנתניהו, למרות שזו האמת, ורעים למערכת. ומחזיק מחזיק אחריו מומו למברגר, ואומר אותו דבר. והם גם, אין לי ספק, מפי ניסיוני, הם גם יודעים להסתיר ראיות. ולכן, מי שעושה מזקים גדולים, חיים, בראש ובראשונה, היכר, זה הפרקליטות והייעוץ המשפטי, לדורותיהם. אני חייב לעצור, כיוון שאנחנו משתדלים להיות בזמן קצוב. נכבדים, חברים יקרים, אני רוצה להודות לשניכם שהגעתם אליי תודה, אליי. תודה לכם שהזמנתם. זה לא מה בכך. הנושא הזה, אני מאמין, שיעסיק את הצופים בבית עוד בהמשך. אנחנו נמשיך את הדיבייט במקום השמחים שלך. ואתם תמשיכו את ההמשך. תודה, תודה רבה, ואני מציע את בני כץ ליושב ראש ועדת החקירה על מעשה הפרקליטות בעשר השנים האחרונות. זה בטוח יפה. לא, חברים, אני מקווה, ישר צפים בבית, שיש לנו עימות מאוד מעניין בהמשך. תיקי נתניהו, האם התיקים האלה תפורים? אנחנו מיד נשוב. תודה רבה שחזרתם אלינו מהפרסומות, ואנחנו בעימות הנוסף להיום. תיקי נתניהו, האם התיקים שיש שיגידו תופרים לראש הממשלה הם אכן כאלה, תפורים? בואו נכיר את המתמודדים הנוספים שלנו להיום. נתחיל איתך גיא, מה שלומך? בסדר גמור, מה העניינים? ברוך השם, גיא לוי, אתה פעיל חברתי מאוד מוכר, בוא ספר מעט על פועלך. אני הייתי חלק ממארגני המחאות בעד נתניהו ונגד האכיפה הבררנית של מערכת המשפט והרדיפה נגדו. אני פעיל מאוד ברשת, כמו שאתה יודע. זהו, זה פחות או יותר. הייתי בעברי... היא... אתה מצטנק, אני, אני רוצה לתת לך מה שנקרא הרמה לגבי ההולוגרמות, מה שאתה עושה כרגע. זה בטוח יסקרן את הצופים. כן, אני היום מנכ"ל חברת הולוגרמה ישראל, החברה היחידה בישראל שהיום מתעסקת מקרני ההולוגרמה של היפר וי אסן הבינלאומית. ואתם תראו בקרוב הרבה פרויקטים מהממים שלנו בכל רחבי הארץ. אני גם קיבלתי הבטחה קטנה שבתוכנית שלנו, אנחנו בהמשך נעשה הדגמה. אז אני מיד אחזור אליך. מנחם, מה שלומך? שלום וצהריים טובים. צהריים טובים, מנחם קולדצקי. בוא, ספר מעט על פועלך. אני עורך אתר אקטואליק, אתר חרדי שמעלה לסדר היום את הנושאים האקטואליים החרדים וגם את מה שקורה באקטואליה. בארץ, מבחינת בעולם. מבחינת נניח הנושא שיותר בוער כרגע בקהילה החרדית, מה הוא בעיקר? הקורונה, כמובן. אובייס. הקורונה ועל כל המשמעות שלה, על כל ההדבקות ועל כל ה... על כך שהיא בעצם משביתה את המדינה ומשביתה לא מעט את המגזר החרדי וגורמת באמת לסערת נפש לא קטנה. אצל הציבור החרדי, וזה גם מי שמתנתק מחדשות לא יכול להתעלם מזה. אז זה. חשוב שבאמת מכאן אנחנו אה, נחזק את אחינו ואחיותינו החרדים, כי אנחנו באותה סירה. מבחינת האימוץ שלנו, האם תיקי נתניהו את תפורים, אתה מגובש בעמדתך? מאוד. אוקיי, אז אנחנו נעשה על פי חוקי הפורמט. יש 90 שניות לכל אחד מן הצדדים להציג את עמדתו. אז נתחיל איתך, ח... אה, אה, מנחם, זו המצלמה שלך, 90 שניות להציג את העמדה שלך. אז ככה, ב-90 שניות אני לא אצליח לשכנע אתכם עד הסוף, במיוחד שרוב הצופים של ערוץ 20 הם אוהבים של נתניהו, ומסתום אני עכשיו בדירוג יורד מ-50 ל-30 ו-20 ו-10. אולי לא תשת... תשתכנעו, אבל אני אנסה להציג את הנקודה המרכזית, שבסופו של דבר לא אביעד גיליקמן, ולא הפרקליטות, ולא אביחי מנדבליט אורבים לנתניהו עם מצלמות מבוקר עד לילה ומחפשים אותו. מי שתפר את התיקים לראש הממשלה, זה הוא ורעייתו, יש את ראש הממשלה, השרה נתניהו. אם היו מתנהגים קצת באחריות, אם היו חושבים בשיקול דעת, כמה שאנחנו אוהבים את ביבי, ואין ספק שהוא הראש הממשלה אולי הכי מוצלח פה אי פעם בתולדות המדינה, בסופו של דבר, נשים נקודה. ראש הממשלה הוא זה שעשה לעצמו את תיק 1000, 2000, 3000 ו-2000. מי שרוצה להתעמק, זה לא ב-90 שניות. הוא יכול לראות את זה בתמלילים. וגם לאולמרט עשו אותו דבר. לא מפלים פה בין ימין ושמאל. גם אנשי שמאל, היה פה חיים רמון, תפרו לו תיק, וגם לאולמרט נוכל להגיד תפרו לו תיק, אז אי אפשר להגיד שלכולם תופרים תיקים. בסוף אנחנו צריכים להיות ישרים ולא לעמוד בסופו של דבר למשפט. אוקיי, הדברים האלה ברורים, אתה אומר אין עשן בלי אש, למרות שאתה מציין באמת שנתניהו לדעתך הוא ראש הממשלה הכי טוב שהיה כאן מאז שמדינת ישראל קמה, אנחנו מיד ניגע יותר בפרטים הקטנים. אותו דבר, 90 שניות גיא, להציג את עמדתך, האם תיקה נתניהו לדעתך תפורים? בבקשה. בגלל האורך של התפירה והחוטים הגסים שלה, אני חושב שאני צריך 90 יום כדי להסביר לכם עד כמה תיקה נתניהו תפורים, החל מההתנהלות של המשטרה. החל מההתנהלות של עבר בשלוש שלוש, המשך בפרקליטות, המשך במשרד היועמ"ש, המשך בהחלטות היועמ"ש, אם זה בנושא המימון ואם זה בנושאים כאלה ואחרים, שרואים את החבל הגס, חבל, לא חוט, חבל גס שבעזרתו התיקים האלה נתפרו. עם זה שאנחנו רואים שזה כתב אישום תקדימי בתיק 4000, ושכולנו יודעים שלא היה סיקור רועד בוואלה, ואם אנחנו מדברים על תיק 2000, שהוא בעצם מואשם שם בזה שהוא לא קיבל שוחד, בזה שהוא היטל בנוני מוזס, על פי כתב האישום, לא אני אומר את זה, שהוא סירב לקבל את השוחד, וכולנו יודעים מה הכוח של נוני מוזס בעשרות שנים האחרונות במדיה הישראלית, ואנחנו יודעים... איך נוני מוזס כן שולט במדיה הישראלית ואיך כן הוא שולט בפוליטיקאים רבים ששרו למרותו והתכופפו אליו ונתניהו היה אולי היחיד שבעצם מעז לעמוד מולו וסירב להצעות שוחד שלו וסירב לסחיטה באיומים שהוא ניסה לעשות מולו והיום הוא עומד למשפט בעיניי זה מגוחך, כל מי שקורא את התיקים, אי אפשר להסתכל על זה ממעוף הציפור ולהגיד, אה, אז אם הם אמרו, אז אם הפרקליטות אמרו, אז כנראה יש משהו. לא. צריך להיכנס לדברים האלה לעומק, ואי אפשר להגיד שבגלל שאנחנו אומרים שלנתניהו תפרו את התיק, אז זה אומר שכל אחד אחר גם בעולם תפר, תפרו לו את התיק. זה ממש לא אומר את זה. אנחנו מדברים על נושא ספציפי עם מידע ספציפי. תודה רבה לך, גיא. אתה אומר, אנחנו רואים באופן ברור, יש כאן תפירת תיקים מכוונת. נכון. אני אשאל שאלה שמן הסתם רבים מן הצופים שואלים את עצמם. איך אנחנו יכולים לדעת שבאמת התיקים נתפורים, לא נגיע למשפט עצמו? איך אנחנו בכלל יכולים לשוחח על זה? יש פרקליטות, יש בתי משפט, יש לנו שלטון חוק כאן, לא? נכון. שלטון החוק שלנו הוא אקו-סיסטם סגור. בשלטון החוק שלנו היום... אתם רואים פעם אחרי פעם איך ה... אה, אתה מגיש, אה, עולה, עולה חשיפה שקשורה ליועמ"ש, ואז מיד מבקר המדינה, או סליחה, אה, הממלא מקום פרקליט המדינה, שזה אותו בן אדם, אה, לא יפתח נגדו בחקירה. אה, אנחנו רואים איך אה, עכשיו בחשיפות של עמית סגל, את תרבות הכסת"ח, את תרבות ההסתרה, את תרבות השמירה ההדדית אחד על השני, כדי לשמור על אמון הציבור. התרגילים האלה לא ממש עוזרים לאמון הציבור. אם הם רוצים כרגע לברר את הדברים האלה, אז המקום של, המקום של זה זה לא בית המשפט. בית המשפט כרגע, תפקידו הוא לבדוק את החשדות נגד נתניהו, ואני מסכים כאן עם ידידי, זה התפקיד של בית המשפט, לבדוק את החשדות נגד נתניהו בתיקים המדוברים. את הנושא של הבדיקה, של ההתנהלות בבית, בבית של החקיר, החקירה, ואת ההתנהלות של הפרקליטות... אתה חושב שצריכים להקים ועדת חקירה חיצונית? בוודאי, בוודאי. אני חושב שכל אחד מאיתנו... אם חס וחלילה יום אחד נגיע לבית המשפט ונצליח לתת, לתת שם את הדין, אנחנו כולנו נרצה לדעת שאנחנו זוכים לחקירה צודקת, טהורה, נקייה, זכה, ושאף אחד לא עושה דברים במכוון עלינו, ואף אחד לא מסתיר דברים נגדנו. ולפי, ולפי מה שאנחנו לא רואים זה... זה... ולפי זה... מה שאנחנו רואים כאן היום, זאת חקירה שהיא לא שלנו, זו חקירה של ראש ממשלה, וראש ממשלה לא מתייחס לבנימין נתניהו, אני מתייחס אליו כבחירה הדמוקרטית של למעלה ממיליון וחצי אנשים בבחירה ישירה, ולמע אז הוא בחירה דמוקרטית של העם, והחקירה נגדו והמשפט נגדו היו צריכים להיות התהליך הכי זך והכי נקי והכי טהור, ואנחנו רואים שלכל אורכו, אם זה בחקירות של ניר חפץ ובאלוביץ' ובכל נקודה שאנחנו נוגעים בה, ממש בכל נקודה שאנחנו נוגעים בה, המפכ"ל ולהב 433 המפקד שהיה אז ריטמן, ושי וה... ניצן, ואלשיך, כל נקודה שאנחנו שמים את האצבע לכל אורך דרכי החקירה, אנחנו רואים את כל הכשלים האלה שמתבצעים, וככה לא יכול להיות אמון. במערכת, וככה העם לא יכול לקבל את זה שיעיפו את הבחירה הדמוקרטית שלו בלי שאף אחד יבדוק את התהליך ויוודא פה יהיה חן טעים ותקין וטעור. אני באמת רוצה את לקחת את, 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 את הדברים האלה שאתה אומר ולהפנות אותם למנחם. יש כל כך הרבה ניגודי עניינים, דברים שנחשפים שנחשפ... ואז מטויחים, החשיפה של עמית סגל לא מזמן עם מה שקרה באומיל חירן ו... אם אחד ועוד אחד ועוד אחד ועוד אחד, אתה לא, אתה לא מגיע לתמונה מסוימת? שמעתי את הטיעונים שלו ו... אני חושב שהוא טועה, צריך, אפשר להיות ביביסט. אבל גם צריך להפעיל היגיון ולעטות אוזן. אני, אסלח לי לא... שאני לא אוהב לא לא... לא את המילה דיון. ביביסט, כי זו מילה שלדעתי מקטינה אדם שמאמין בהשקפת yeah. עולם ליברלית. אבל זו דעתי. אתה יכול שלא לאהוב את זה, אבל... קרול בגיניסט ב... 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 גם היה בזמנו. אם אתה... לא משנה, גם אני ביביסט, אבל אני ביביסט שאני מטה אוזן למה שקורה... אני לא חושב שצופים ירצו להגדיר את עצמם ככה. אנחנו לא. אנחנו עיוורים חרשים. בוא תדבר לעניין. אז יותר מזה, אני אעשה את זה יותר מעניין. אני יוצא מהפריים, ואני אשאיר אתכ בבית שבזמן שהם מתגוששים בעוד מספר שניות, אתם יכולים להצביע או דרך האפליקציה של ערוץ 20 או דרך האתר ואת התוצאות אתם רואים על גבי המסך. אני מיד אחזור. אני אשמח רק אם כשאתה עונה את התשובה לא תפנה לגופו של בן אדם ולא תיתן לי ציונים אם אני ביביסט או לא ביביסט, תענה לטיעונים שלי בצורה לוגית והגיונית כי זה מה שאני אמרתי לך. אז בבקשה, התחלת בזה שאני ביביסט, אז קדימה. אז ככה, אני לא באתי חס ושלום לחנות אותך חביביסט. אני אומר שצריך גם, אנחנו אוהבים את ביבי, גם אתה אוהב את ביבי וגם, זה המשותף בינינו. אבל אני, לעומת, לעומתך, אני גם שומע את הטיעונים של הצד השמאלי. שוב טיעונים, אוקיי. Okay. ואני רוצה אה, לומר לך שהכתבי אישום אה, שנתפרו על נתניהו, הם לא באו סתם. יש פה הוכחות, ביבי קיבל יח"צ, ויש לו, לו באמת בעיה עם סיקור. איפה הוא קיבל יח"צ? הוא קיבל בוואלה. בוואלה היה כן, לו כתבות אוהדות כן, בוואלה? כן, אני כן. עברתי בגוגל, שרה נתניהו קיבלה כתבות מפנקור. שרה נתניהו. קיבלה כתבות מפנקור. אתה מפנ... יודע כמה הוא עולה לקבל את כתבת יח"צ במדור אופנה בוואלה? זה הבעיה של ביבי, נכון. כלום. הוא סוחר רהיטים, הוא סוחר רהיטים, טוב. בשביל זה הוא הלך ועשה... ועשה... ועשה, ועשה את כל הסיפור הזה? זה בדיוק. הלך ופעיל את כל העולם כדי בעניין של התקשורת, אובססיה תקשורתית. יש לו גם אישה בבית. האובססיה התקשורתית ש... היא האובססיה של התקשורת לנתניהו. שאצל האובססיה התקשורתית, לא, שמתעסקים ה... בגרביים של יאיר נתניהו במקרר, ושמתעסקים באיזה בקבוקים, ומתעסקים בחשמלאי, ומתעסקים בכל דבר, וכל הדברים הת... האלה עוברים אחר שיחה כך... רייטינג. וכל הדברים האלה הופכים אחר כך גם לחקירות, באורח פלא, ודברים כמו המימד החמישי, עם חמישים מיליון לאלשך, שאלשיך מעביר מכספי משלם המיסים לבני גנץ וחבריו. אבל בסופו לא של דבר, דבר אין לי בעיה, אתה יודע מה? אין לי בעיה ששרה נתניהו תקבל 5,000 כתבות תועדות בכל mm -hmm. האתרים, ואני, גם באתר שלי אקטואליק, אני מעלה כתבות מחמיאות לשרה, כי מגיע מכיר, לה. אתה יש מכיר את פוליטי. את אתה, אתה בתור ואתה, אתה אתר, לדבר, אתה בתור אתה מדיה. תן לי אבל לסיים סליחה, את המשפט. כן. אבל בסופו של דבר מי ששילם על הכתבות האלה זה לא ראש הממשלה. זה אני ואתה. במה? כל אחד שילם את זה בכס שלנו. במה? במה? בעסקה שנתפרה עם בזק, ולכן אנחנו משלמים לבזק. החוסר הבנה שלכם... בגלל שהם היום הרגלטור היחידי במדינה... אתה היום יש לך בזק בבית? אתה יודע את זה שבגלל זה... יש לך היום בזק בבית? יש לי בזק. אני, לא בישראל היום, יש להם בזק בבית, בגלל המהפכה שעשו שם, והיום כבר לאף אחד מאיתנו אין כמעט בזק בבית. יש לך היום הרבה מאוד מתחרים, אתה יכול לקחת קו טלפון של סלקום, ואתה יכול לקחת קו טלפון של פרטנר, ואתה יכול לראות מה קרה... רשת אלחוט ואלוביץ' אה, הפך להיות כמעט פושט רגל רשת, בגלל זה. זאתי העזרה הגדולה שהוא נתן לו. יש את בזק בהרבה אזורים שאין אותם באזורים אחרים, ואנחנו בעצם כבולים לבזק, ובסופו של דבר בזק זכתה בזה. במה? אי? במה הקשר למה שהיה בביבי? הקשר, אז למה ביבי, אה, מה, מה זה כל התמלילים האלה של תיק 4000? מה מכל... בתמלילים? יש בתמלילים מילה אחת שנתניהו אומר? יש הקלטה שנתניהו אומר משהו פעם שלו? אחת? יש את המקורבים שלו. למה כל כך הרבה שעות? כל היועצי ראש הממשלה... איזה יועץ ראש ממשלה אמר משהו שם? תגיד לי. יש את יועצי ראש הממשלה, יש, כן. יש שכבר אינם בתפקיד... שמה? שהם דיברו באופן חד וברור על כך שבזק תזכה במכרז. מה? וגם דאגו... אתה תקשיב, כרגע אתה ממציא, אני לא יכול להתווכח עם שקרים. יש לך, יש לך... תקרא בתמלילים של אני מכיר את התמלילים בעל פה, תאמין לי יותר טוב ממך. אין שום דבר כזה. אתה פשוט לא רוצה לקרוא אותם. אין שום דבר כזה. תגיד בכל... לי איפה, במה, מי, ולמה, איזה עוזר אמר למי. ולמה העוזרים של ראש הממשלה, יועצים של ראש הממשלה, דואגים ששרה נתניהו תקבל... כי זה תפקיד של הדובר, זה תפקיד שלי של חסי ציבור. אני הייתי בעברי דובר, זה התפקיד שלי, התפקיד שלי שהלקוח שלי יצא הכי טוב אבל... שאפשר לעשות לו יחסי ציבור. הכל בסדר, ו... אין בעיה. זאת העבודה שלו. אבל ברגע שמכתיבים לשנות כותרת ולהוריד תמונה לא מחמיאה והכל... זה בדיוק ו... העבודה. אתה יודע בדיוק מה היה שמה. זו בדיוק העבודה. אז למה, ל... למה הוא נתן בזמן הזה, שיש את הכתבת זה... אופנה לוואלה, שבינתיים אלדד יניב כותב טורים אה, במרכז, במדור החדשות, הוא כותב שם טורים שלמים על נתניהו, בעיתונאים של וואלה שוחטים את נתניהו, אנחנו רואים איך הם פה מדברים, יש, שנייה, אנחנו ענה, שומעים, פה איך, יש, אם אתה מדבר על התמילים, לא אנחנו קשר. קוראים יש פה... איך אילן יהושע, פה בעלים שלו, וואלה, שלו. של וואלה, שהוא בעלים של במשפחתם, שהוא גם בעלים של בזק, באותו עטיפה. כן. וזה מריח לא טוב. עדיף שראש הממשלה... עדיף שראש הממשלה... אני לא מבין את הטיעונים. אתה יכול לתת לי טיעון לוגי אחד שאומר לך למה הטיחים האלה לא קורים? אני אמרתי לך, אתה מוזמן לקרוא אותם בתמלילים שתיקרו בת אלפים. אני מכיר את התמלילים בפה, אתה יכול לתת לי טיעון לוגי אחד או להפנות אותי לחלק מהתמלים שמישהו אמר למישהו? אני יכול להגיד לך שאילן יהושע מדבר עם אלוביץ', אני יכול לתת לך קטעים שאילן יהושע מדבר עם אשתו. אני לא שמעתי שם אף עוזר של נתניהו שמת או כל דבר אני, אני רוצה לשמוע אה, את מילות הסיכום של מנחם, נתחיל איתך. 30 שניות מסר לצופים בבית שאתה רוצה להעביר, בבקשה. למרות כל הדברים שאמרנו פה, ואני אולי שמע, אולי שמאלני, אנחנו באמת אוהבים את ראש הממשלה, שבאמת נתן המון לציבור הישראלי, והציבור הישראלי עוד יזכור את זה, והוא ייזכר בהיסטוריה של המדינה. אבל בסופו של דבר, עכשיו אנחנו בתקופת קורונה, ושראש ממשלה מקבל החלטות שהוא תחת שלוש כתיבי אישום, זה מטלטל את המדינה, זה יגרום לו לקבל החלטות באופן לא אחראי ולא שקול ולכן הייתי מעדיף שיגיע להסדר עם המדינה ויפרוש בכבוד. אוהבים את נתניהו. תודה רבה, רק חשוב לציין שאין לו אה, מספר כתבי אישום, יש לו כתב אישום אחד עם שלושה סעיפים שזה גם שקר שחוזר על עצמו חשוב גם להזכיר שהוא הביא את הסכם השלום עם איחוד האמירויות תוך כדי כך, הוא העביר את שגרירות ארה״ב לירושלים, אני רק נותן עובדות, אבל אנחנו נעבור אליך, 30 שניות מסר סיכום שלך, גיא בבקשה. אני גם רוצה להתייחס לנושא שבדיוק שעכשיו שהוא אמר של הקורונה. נתניהו עם הכתב אישום הזה כבר הרבה זמן על צווארו, עד לפני שנכנסו כחול לבן וכשכולם התלוננו כאן שנתניהו מנהל את הכל לבד כמו דיקטטור. היינו במקומות הראשונים בעולם, אם זה בתחלואה, אם זה בכלכלה, אם זה במתינים, בכל דבר, בכל פרמטר שהיה כאן, וכתבי האישום היו על צווארו. ומאז שנכנסו כחול לבן, ומאז שהוקם קבינט הקורונה, ויש פרויקטור ועוד פרויקטור ועוד פרויקטור, הכל כאן הולך להזזיר. אז תחזירו לנתניהו אולי את המושכות ותנו לו לתפק... לתפקד ולעבוד, ואז כולם נהיה מצב תודה רבה לך, גיא. רבותיי, אני רוצה להודות לשניכם. אני רוצה כמובן להודות לכם שוב שי ניצן, האם צריך להעמיד אותו לדין? אנחנו מי... מיד נשוב. <תודה>, תודה רבה לכם שחזרתם אלינו מן הפרסומות, ואנחנו בעימות האחרון להיום. שי ניצן, האם צריך להעמיד אותו לדין בעקבות החשיפה של עמית סגל לגבי הטיוח? בואו נכיר את המתמודדים האחרונים שלנו להיום, נתחיל איתך, מה שלומך אברהם? שלום, מה שלומך רובי? אני מצוין, בוא ספר מעט על פועלך, עורך דין אברהם בנסווי. אני עורך דין, אני גם חבר מועצה במועצה מקומית אפרת, הקמתי סיעה שנקרא סיעת שומרי אסף אפרת, זו סיעת תושבים עצמאית. ביום יום בעריך הדין אני עוסק בעיקר ב... תחום התאגידי, ניירות ערך. אני דווקא רוצה שאתה יותר כן. תתייחס לסיעה שפתחת, כי אני חושב שזה בעצם משליך על כל מה שקורה בישראל. אתה תרצה להבין? אני... בוודאי. אחת מהסיבות העיקריות שהקמתי את הסיעה הזו, היא שבעצם זה... צריך, צריך מישהו שמבקר ומרסן את הכוח השלטוני. זאת אומרת, זה לאו לא דווקא... לאו דווקא... אה, לאו דווקא חברי הכנסת או, אה, או אה, אה, אנשים בתוך הממשלה, פקידים. כלומר, בעצם גוף אזרחי. שמפקח 아, 아, על... האזרחים אז... עצמם חייבים להיות מודעים לזה שיש להם את הכלים ואת היכולת גם לבקר את השלטון. אז אני בטוח שתושבי פרט מברכים אותך. אה, ברוך השם, קיבלנו אה, הרבה מעבר לצפי, בוא נגיד. אתה, מבחינת הנושא שלנו, האם צריך להעמיד את שי ניצן לדין מגובש בדעתך? רק אני רוצה לשמוע אם אתה מגובש. שוב, אנחנו צריכים... בקצרה, אנחנו צריכים לקבל עוד מידע. אז אני לא רוצה להיכנס לפרטים הקטנים, אבל ברור, אין מישהו שמעל לחוק. אין פקיד שלטוני שמעל החוק, גם היועץ המשפטי לממשלה. אני רק רוצה להכיר את רות קודם כל, מה שלומך. היי, תודה. בואי, ספרים מעט לצופים על עצמך. אני כעיקרון עוסקת בתקשורת. Uh, בלי קשר, אני מנהלת סטודיו עם משחק ומחול. Uh, זהו. ואת מבחינת הנושא שלנו מגובשת בדעתך? האם צריך להעמיד את שיין סנדיה? כן. אוקיי. Okay. אז אנחנו נעשה דבר כזה. קודם כל, ג'נטלמן, מי, מי ירצה להתחיל? תן לו את הכבוד. 90 שניות, על פי חוקי הפורמט שלנו, יש את ההזדמנות להציג את העמדה שלך כלפי הצופים בבית. זו המצלמה שלך. בבקשה. אוקיי. Okay. Uh, כולם, uh, כולם מכירים את הפתגם, את האמירה של הלורד אקטון. שהכוח משחית וכוח אבסולוטי משחית אבסולוטי. אין, אין מישהו שומע על החוק, גם, גם פרקליט המדינה, גם היועץ המשפטי לממשלה, אין, אין, אין להם חסינות. ולכן, ככל שיש צורך לבצע חקירה, גם נגד אלו שהם במרומי העליונים של, הש, של גופי השלטון, צריכים לחקר אותם, לחקור אותם ו... ואם מגלים משהו שהוא עבירה פלילית צריך להעמיד אותם לדין. זה אין, אין, אני חושב שאפילו הנושא הזה של ועדת חקירה או בדיקה של נציבות שירות המדינה וכולי וכולי, זה, לדעתי זה, גם זה בעצם מהווה סוג של טיוח. אין, אין מישהו שהוא מעל החוק. ואם שי ניצן אכן ביצע עבירות של הפרת אימונים או טיוח כל מיני מידע או הסתרת מידע מנשמים אז ברור שצריך להעמיד אותו לדין וכפי שראינו בלא מעט סוגיות יש לו קצת רקורד. אוקיי, okay, אז הדברים באמת ברורים אברהם אתה אומר שאין אף אחד מעל החוק צריך להעמיד לדין בעצם את כל מי שביצע עבירות פליליות בין מה צריך למה קורה, אני חושב שיש גבול רחוק וגדול מאוד, אבל אנחנו נשמע את רות, מה היא חושבת בעניין הזה. אז רות, יש לך 90 שניות להגיד את עמדתך לצופים בבית, בבקשה. אוקיי, okay, אז ככה, קודם כל, שי ניצן הגיע ממערכת משפטית מקצועית, שהיא באה לעשות סדר בדמוקרטיה. שי כפרקליט מדינה עושה מלאכתו נאמנה. אם בחרו בו כפרקליט מדינה, זה מינוי מקצועי ולא פוליטי. לכן הוא פועל מקצועית. זה שנראה מהצד שזה משהו פוליטי, זה טבעי. בכל נושא פוליטי יש את שני הצדדים. מה גם ששי כפוף לתחת נהלים, כמו לכל עובד מדינה, ויש עליו חסינות, והוא לא עושה שום דבר בשם עצמו, אבל בשם מערכת. לא זו בלבד, צריך לזכור שניצן מתבטא ואומר שכביכול הוא, הוא לא רוצה להוסיף אש בין, בין מח"ש לפרקליטות. כי לא רוצה לפתוח את זה. ובפנדורה, בלי כל קשר, אין מספיק בסיס ולא בצורה מרומזת, וגם אם היה כתוב שהוא לא רוצה לסייע לנרטיב של ביבי, מיקי זוהר, במלחמה נגד הפרקליטות, מה לא בסדר בזה? וחוץ מזה שהקשר בין השמאלנות, בין השמאלנות לביבי לא שייכת, עצם האכיפה הקשוחה של שי ניצן לא נובעת בעקבות האג'נדה שלו, אלא יש אכיפה לנבחרי ציבור במשך השנים בעקבות עוולות שנעשו, לכן זה לא אישי נגד ביבי, ואני לא רואה כאן צורך להעמיד אותו לדין, כי הוא, לא, הוא פעל לא תקני, אבל לא נגד החוק. אוקיי, okay, זה דברים באמת ברורים. את אומרת שהוא פועל מטעם החוק, אנחנו צריכים להפך, לא רק לא לתקוף אותו, אלא להגן עליו, הוא פועל, הוא פועל באופן מקצועי. אבל אנחנו רואים את החשיפה של עמית סגל האחרונה, שבעצם היה שתי חשיפות, ניקח את אומי חירן כדוגמה, שהוכח שהאזרח שנרצח שם, שנהרג שם, הוא אינו מחבל. ועדיין, שי ניצן, למרות שידע את זה, הוא טייח את כל הסיפור הזה. מה, מה את חושבת? אני מאמינה שכמו כל אחד שיש מתחתיו, שיש מעליו ממונים, יש פה מערכת מסועפת. אני סומכת על מערכת המשפט בישראל, ואני מאמינה בה במאה אחוז. יש עשרות חוקרים, שופטים, שוטרים, ו ואני נותנת להם באמת לעשות את העבודה הרלוונטית לעניין עצמו. אוקיי, okay, אז אני לוקח את הדברים שלך, ואני עובר אליך, אברהם. אומרת לנו כאן רות, אני סומכת על מערכת בתי המשפט. אני, אני מצפה גם שכל אזרח, כמובן מן השורה, יסמוך על מערכת בתי המשפט. מה אתה עונה על זה? קודם כל, גם מערכת בית המשפט צריך מבקר וביקורת. גם מערכת בית בתי המשפט הם כפופים לנהלים והתנהלות ראויה של שופטים. לצערנו נתקענו במקרים של שופטים אשר סרחו. Uh, אתה מתכוון לרות דוד? רות דוד, uh, אני לא דווקא, מה שעלה ה... לי לראש דווקא היה הקטע של אירן שחם שביט ו... והשופטת עם הוואטסאפים בתקופה של החקירה בתיק הבת אלפים וזה מאוד מעניין, באותה תקופה אני הייתי מעורב, לקוח שלי גם היה מעורב בתיק חקירה, אנחנו תמיד ידענו uh, כשיש להם, כשלא שמענו מהם כמה חודשים, ידענו שהם עסוקים עם ביבי ואלוביץ, ואז פתאום כשהם העבירו את החומרי חקירה, חקירה לאן שהיו צריכים להעביר אותם, אז פתאום קיבלנו כל מיני בקשות ודרישות. ואני יכול להעיד שגם במקרה שלי, היו, של הלקוח שלי, היו לא מעט דברים שלא היו בסדר. זאת אומרת, אתה ממש יכול בסדר. לשים את האצבע ולראות אה, תחלואות בתוך המערכת המשפטית. שלחנו מכתב ליועץ המשפטי לממשלה על מקרה שהבסיס צו של שופט שלום פרצו לאימיילים של אנשים בארצות הברית שיושבים על שרתים בארצות הברית. ואיך רב... הגיב היועץ המשפטי? הוא שלח מכתב שהוא עביר את זה לשאר ניצן פרקליט המדינה. מאז לא שמענו תגובה. אוקיי, okay, זה פשוט בלתי נתפס, אני רוצה uh, להזכיר לצופים... אני חושב שניתן ש... להגיד בקלות שזה חלק משיטת הטיוח. אני רוצה שתיכנס לזה ממש עוד רגע אחד, אני רק אזכיר לכם הצופים בבית, שבסופו של דבר רק אתם קובעים. יש לכם או דרך האפליקציה של ערוץ 20, או דרך אתר ערוץ 20, את ההזדמנות והאפשרות להצביע ולהשפיע, ואת התוצאות אתם רואים על גבי המסך. אני כרגע אעזוב את החברים היקרים למספר דקות, ואולי מישהו יצליח להשתכנע בדעתו של השנייה. רות, תתחיל. אוקיי. Okay. Uh, כעיקרון חשוב לציין שכשפרקליטות נלחמת מול עבריין, uh, אין לה עניין מה יהיה הלאה. כלומר, חשוב לה להגיע לאחוזי הרשעות גבוהים, uh, על מנת שבאמת גם אם יהיה אשמת שווא, uh, שלא, שלא ייווצר uh, מצב של אשמת שווא. ולכן גם זה שאתה אומר עם uh, כל הקטע שהטיוח והכול, אני חושבת שאני יותר uh, סומכת על, ה, על מערכת המשפט בצורה אבסולוטית. ומה שהוא עשה כן, שוב, אני לא מסכימה. אני אומרת שזה לא תקין, אבל אין כאן עניין של הפרת חוק. אני, אני חושב שלא ניתן לסמוך בעיניים עצומות על המערכת. אין ספק שיש פרקליטים ושוטרים שעושים עבודה, עבודת קודש. לכך יש מבקר מדינה. אני, שוב, אני לא מדבר על מבקר מדינה. גם המערכת פנימה, אוקיי, לא, יכול, לא יכולה לבקר את עצמה. צריך מבחוץ. אוקיי? מישהו שיכול לחקור שוטרים או פרקליטים אשר שוחחים. זה, זה... מה אחת זאת אומרת? תרחיב. היום, אוקיי, אני אתן לך דוגמה. אני עורך דין, כן? אם אני מבצע עבירת משמעת, אם אני משדל עיד, חס וחלילה, לשנות תצהיר, כמו שהיה במקרה של ד"ר קוגל בתיק, בתיק הרצח, אני כפוף ל... גם לדיון, להעמדה לדין וגם לכללי, לבית הדין למשמעת, כללי האתיקה של לשכת עורכי דין. הפלא פפלא, עורכי דין בשירות הציבורי, יש ליועץ המשפטי הממשלה את יכולת להקפיא הליכי משמעת נגדם ולעשות בדיקות פנימיות בתוך הפרקליטות, בתוך הנציבות, הם יעשו בדיקה ועוד יותר, העורכי דין האלו הם גם שופטים בבתי דין המשמעת של עורכי דין כמונו. אירם שחם שביט, הוא היה חבר בית דין למשמעת של לשכת עורכי דין במחוז תל אביב, אוקיי? Okay? אבל על, על, על הדבר שהוא עשה עם הוואטסאפים, לא, לא, טוען מישהו. אין מישהו, ש... אין מישהו שבודק אותו. זה הכל פנימי, וזה משהו בעייתי. בעיניי זה אחד מהדברים שהוא בעייתי. אני, אני לא יכול לס... לסמוך עליהם בעיניים עצומות. בהחלט צריך אה, משהו חיצוני שיכול לבקר את הפרקליטות והמשטרה. משהו חיצוני? מה, מה אתה חושב? כמה זה באמת יועיל וזה ישנה את כל ה, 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 המערכת כביכול ה, אני הלא אני חושב תקינה. שפרקליט המדינה וכל פרקליט וכל עורך דין ומשפטן בשירות המדינה כפופים ל, לכל הכללים של כל העורכי דין. אני אפילו, הייתי אומר עוד, עוד יותר. אני חושב שפרקליטים בשירות המדינה, כמו אנגליה, הם צריכים גם לעבוד בעבור הסנגוריה הציבורית. כמו של המשנה, זה נבחר. לא יכול, לא, לא יכול כן. להיות מצב שיוצא איזשהו פרקליט אחרי עשרים שנה בשירות המדינה, בשירות הפרקליטות, וזו החוויה היחידי שיש לו, שהוא לא חווה מה, מה זה... להגן מהצד השני, משהו. כן. מהצד השני. זה, זה ביקורת. זה ביקורת בונה. אני אשמח מאוד לשמוע גם את רות, כי את די שקטה אני רואה. אני, להפך, אני, אני מאוד איתו בעניין הספציפי הזה, שבאמת ביקור, ביקורת פנימית של המערכת. אבל שוב, בעניין שלנו, אני עדיין, התחושה היא מאוד מאוד בעם בציבור, שזה בעצם להעמיד אותו, להעמיד אותו, אבל אני לא חושבת ש... השאלה אנחנו חוקרים אותו, ש... זו השאלה. זאת אומרת, אם עכשיו יש משהו... שאולי, לפי מה שפורסם ונחשף, גם זה לא אולי, זה די ודאי, יש כאן דברים שהם על גבול הפלילי. למה לא חוקרים? זה עוד עניין שעליו ספציפית צריך לדון. אני יותר מתמקדת בעניין הזה של העמדתו לדין בשל הפרת חוק. לא היה פה עניין של הפרת חוק, היה פה עניין לא תקין, היה פה אמירה מרומזת, תכתובת מעין מרומזת. עדיין, גם אם יש לו מניעים כלשהם, כדי להפיל את ביבי, אני לא לוקחת את זה בתור, מהאג'נדה שלו השמאלנית. אלא אני סומכת על המערכת המשפטית. חשוב ש... להגיד אבל ש... שהמערכת המשפטית, שהשאיפה היא שכולנו נסמוך עליה, הם טעו ברובי ריבלין כשהיו כתבי אישום שהוא נהיה שר משפטים, ובסוף שום דבר. הם טעו לגבי יעקב נאמן, ששוב, ברגע שהוא נהיה שר משפטים... כתב אישום ובסוף שום דבר. הם טעו לגבי אביגדור קהלני, הם טעו לגבי אה, אה, רבים נוספים. מה, מה גורם לך לחשוב שהם לא טועים גם הפעם? מה גורם לך לסמוך על מערכת המשפט יותר? אבל בואו נעשה את זה בצורה אחרת. כיוון שזמננו מאוד מאוד קצר, אני אתן לך את ההזדמנות של 30 שניות מסר סיכום לצופים בבית שאת רוצה להעביר, וכמובן לאחר מכן אנחנו עוברים אליך. אז יש לך מסר שאת יכולה להעביר בבקשה? כן. קודם כל, אני אומרת שלגיטימי וטבעי שכל אחד יבוא עם האג'נדה הפרטית שלו. ורואים זאת לאורך כל הדרך, אך עדיין הדעה ברורה. אממ, יש מערכת משפט. עכשיו, אמ, אם, אם בן אדם צודק אן, פחות או יותר בעניין ש... אני אמ, לא מדברת על דרך הצורת פעולה שלו, אם היא לוקה בחסר. אני אומרת, מבחינת מה שהוא מביא, הוא אמור להביא את זה בצורה מקצועית. זה אין ספק, אבל צריך באמת לדעת שה... תודה רבה. מילה אחרונה, אנחנו פשוט בזמן קצור. לא, לבוא ממקום אה, אה, מקום מקצועי ואתי נטול... אה, אז המסר שלך באמת באמת ברור. אה, אני רוצה לשמוע את אברהם, 30 שניות. מסר סיכום לצופים בבית, בבקשה. אה, פרופסור אסא כשר פעם כתב שהשחיתות האמיתית היא לא שוחד. כולם יודעים מה זה שוחד וכולם יודעים מה זה מעטפות מלא דולרים או שקלים או אה, יורו. השחיתות האמיתית, שזה מישהו שהוא בעל שררה, יש לו את כוח השלטון, והוא משתמש בכוח השלטון למטרה שלא לו לא הוא קיבל את הסמכות, זה שחיתות אמיתית. ודרך אגב, הוא יכול להיות נקי, ויכול להיות, ברגע שבן אדם אומר, אני עוצר את החקירה לטובת המדינה, זה שחיתות. אוקיי, okay, הדברים באמת ברורים. אני רוצה להודות לשניכם שהגעתם אלינו. אני רוצה להודות כמובן לכם, הצופים בבית, שהייתם איתנו בעוד תוכנית נפלאה של העימות. אנחנו ניפגש שוב, שיהיה לכם יום נפלא.